שלום לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון, אני הילה, מדריכת מחשבים. היום אנחנו נראה איך לעשות תפזורת בתוכנת וורד. אז כמו שאתם רואים, יש לי כאן תפזורת, זאת התוצאה הסופית. אז בואו נחזור אחורה, נתחיל מההתחלה, ונראה איך יצרתי את זה. כל מה שצריך לעשות זה פשוט ליצור טבלה. אז אנחנו עוברים כאן ללשונית או שפה, ואנחנו בוחרים טבלה. כאן אנחנו מגדירים את מספר העמודות והשורות שאנחנו רוצים ליצור לתפזורת שלנו. אז כמובן שאתם יכולים לבחור באיזה גודל שאתם רוצים. לצורך הדוגמה אני אעשה בגודל כזה. אז אחרי שיש לנו את הטבלה, אנחנו מתחילים לכתוב את המילים שאותם אנחנו רוצים שאנשים ימצאו. אנחנו יכולים לכתוב לכל כיוון שנרצה, לאורך, לרוחב, הפוך, באלכסון, איך שאנחנו רוצים, תלוי ברמת הקושי של התפזורת שאנחנו רוצים ליצור. מה שחשוב לזכור זה שאם יש לנו מילה שמסתיימת עם אות סופית, אז אנחנו לא כותבים את האות הסופית, אנחנו כותבים את זה כאות רגילה. אם למשל אנחנו עושים תפזורת של ערים בישראל, אז אנחנו יכולים לכתוב למשל גבעתיים. כדי לעבור בין תא לתא, אני לוחצת על מקש טאב. עכשיו שימו לב. כאן באופן עקרוני יש לנו מם סופית, גבעתיים, אבל אנחנו לא כותבים מם סופית, אנחנו כותבים מם רגילה, אוקיי? אז במקום אותיות סופיות, אנחנו כותבים אות רגילה. ככה אנחנו ממשיכים לכתוב את כל המילים שאנחנו רוצים לשים בתוך התפזורת שלנו. אוקיי, אז המשכתי להוסיף כאן כמה ערים נוספות. אחרי שרשמנו את כל המילים, אנחנו נעבור כאן מתחת לטבלה, ופשוט נרשום אותם כדי שנזכור מה כתבנו. כל מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט לשלב בתוך התאים האחרים כל אות שנרצה, כדי שכל התאים יהיו מלאים. אז למשל, כאן אנחנו יכולים לעשות א', כאן אנחנו יכולים לעשות ג', כל אות שנרצה, רק כדי למלא את כל הטבלה. אז אחרי שכל התפזורת שלנו מלאה באותיות, אנחנו עוברים לשלב הבא. זה כבר השלב של העיצוב, אז אנחנו פשוט עומדים כאן ולוחצים על הפלוס הזה שנמצא כאן בצד, כדי שכל הטבלה תהיה מסומנת. אנחנו לוחצים כאן למעלה על לשונית פריסה, ואנחנו בוחרים באפשרות הזו, ישר למרכז, למקם את כל האותיות באופן אופקי ואנכי בתוך כל תא. אנחנו עוברים לכאן, לקצה של הטבלה, ואנחנו פשוט מגדילים אותה לפי הצורך. אז זהו, אז בעצם התפזורת שלנו מוכנה. בשלב הזה אנחנו יכולים להדפיס אותה, ולתת לילדים למשל לשחק ולנסות לפתור ולמצוא את כל המילים. ואם אנחנו רוצים, אנחנו גם יכולים לשחק ולסמן ישירות מכאן בתוך המחשב. אז אם למשל מצאנו את המילה גבעתיים, אז אנחנו יכולים לסמן עם העכבר, ואז יש לנו כאן את הסמל של הדלי. אנחנו יכולים ללחוץ כאן על החץ ולבחור איזה צבע אנחנו רוצים לצבוע. אז למשל ניקח את הצבע הזה. ואז יש לנו את המילה הראשונה. בואו נראה דוגמה נוספת. אם למשל יש לנו כאן רמת גן, אז אנחנו מסמנים ככה, ושוב לוחצים כאן על הסמל של הדלי. אז זה הכל הפעם. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק ולשתף אותו. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תלחצו על כפתור, יירשם כמנוי כדי שתקבלו הודעה על כל סרטון חדש. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש כרגיל בסרטון הבא.